תיזהרי מהתמרה לו בטלפון. תאי רובוט. Hey, I can see closely. If you see all the chicks lift up their wings, you will see white feathers. This is how they are starting to change color. נותני לו. אני לא רואה את הפרצוף שלך. אל תשאלו, תנסו. תנסים, תנסים. תבואי לפה. כאן הרצו ליד. איזה קטע! איזה קטע, נבהלו מכם.